דבר מוזר לעשות. ללכת לטפס על סלע חד ולהחזיק ולגרד עליו את הראש שלך עד שזה נגמר. אנחנו קוראים לזה לטפס. יא בבא. טוב, טוב, עם כל הראש. לגרד את האור על חתיכות סלע חדות עד ששורף לו יותר מדי ואז אתה לא יכול להחליט אותו. זה אקט מוזר לעשות. תחזיק ידיים על הג'אג. כן. למעלה, למעלה. כן. ואז, אחרי שגירדת מספיק את האור על האחיזות החדות האלה, כמו קומפייה, אתה אומר, לא, אני אטפס עוד קצת, אז תשאר 40 דקות ועוטף את האצבעות שלך בלייקופלסט. אתה עוטף אותם 40 דקות כדי לעלות עוד פעם על הסלע, לגלות שעוד פעם כואב לך, ובעצם גם התעייפת בשרירים. בעצם סתם עטפת את הידיים 40 דקות בלייקופלסט, ונראית מאוד טיפשי גם כשעשית. די, לא, לא, לא! כמו אלה שמתחילים לטפס ושומעים על זה ואז רואים אותם יוצאים מלייקופלסט הכל, כתף, צוואר, שערות ראש כזה מלייקופלסט, קצת על האוזן. אני מתבקר, יש לך לייקופלסט אחי? כן, לא, אבל זה כיף. בוא נעלה, מסלול חדש, כן. כן, אני בשתי חתיכות האחרונות. אז אני בחתיכה האחרונה. אוקיי, אז סיימתי. אבל אני בלי ריתמה. סבבה, סבבה.